מעל הקדוש ברוך הוא. אם יש מלך מלכי מלכים, אתה רוצה לדמיין שנה, מבטיח לך, אני אהיה שם. לא, בנבד יש משהו חופשי כזה, לעומת המלך שזה מחויב. טוב, טוב, הכל סיפורים. בואו נתקדם. אז אתה תגיד לדחת את עניין עבדה, פתאום. אני רוצה מלכה. בכל מקרה זה הולך ככה. כדי להתמיד אתה צריך נפרדות, וכדי להתמיד בנפרדות, אתה צריך מלא נפרדות בראש שלך. למה בן אדם לא מסוגל להיות כל כך בנפרדות? כי נפרדות זה גורם להרגיש רע. איך אני יכול? זה גורם להרגיש רע. אז מה התשובה? התשובה היא, אל תשקר. מה זה אומר אל תשקר? שב עם עצמך, אני בטוח, לא בטוח. כן בטוח, לא בטוח, לא בטוח. במה, כן, במדע? בכל דבר. מה שאתה עושה? תראה שולחן? יש שולחן, אין שולחן, אין שולחן. היא לא מקשיבה. את רוצה את התשובה? אני מסביר לך מה לעשות, שאלת אבל איך, איך, אני מסביר לך, שבי, שולחן, יש, אין, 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 יש, אין, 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 לא יודעת, לא יודעת, כן, לא יודעת, עד שלא תדעי שום דבר. קיבלת סחרחורת, לא יודעת שום דבר, יפה. לא, באמת לא יודעת שום דבר. עד שמה? עד ש? אתה יודע שאת אפילו... יפה. כי אם את עדיין אומרת, וואלה, אני לא יודעת שום דבר, תמשיכי, תמשיכי. אתה לא. אני אפילו... כאילו, עד שקוראים לך, את לא שומעת. צופתים, לא מרגישה, בסדר? עכשיו, כשתחזרים משם, יהיה לך את ההבנה שזה לא משנה בכלל אם אני בסבל או בעונג. זה לא משנה בכלל. ואז, כשבן אדם באמת מבין שזה אחד, אז הוא יכול לבחור להיות בנפרדות. כל דבר הוא יכול לעשות. נכון, הוא יכול לבחור להיות בנפרדות. עכשיו, והוא לא מנסה לברוח מהסבל. הסיבה היחידה, בן אדם שם באחדות, הסיבה היחידה שהוא בורח מהסבל... אפשר פה שנחשיב אותו? מה, רגע, מה הסיבה היחידה? טוב. זה שאלה מה הסיבה היחידה שהוא בורח מהסבל? בן אדם שם באחדות, הסיבה היחידה שהוא בורח מהסבל זה כי הוא רוצה לסבול. זו הסיבה היחידה. כי אם אתה לא תברח מהסבל, אתה תסבול מאוד הרבה, ואז יגמר לך הסבל. אתה אומר, לא, אבל אני רוצה שיהיה סבל. אני רוצה להילחם בו. הייתה לך דוגמה. אם נגיד אני לא הייתי רוצה לסבול, מה שהייתי צריך לעשות? להפסיק לאכול שלושה ימים, אני לא צריך יותר לאכול. באמת? נכון, לא צריך יותר לאכול, קיבלתי פטור מלאכול. אוקיי. ואם אתה לא צריך לאכול, נפתרו לך את הרבה בעיות במקביל. אבל אני לא רוצה, מה, לא לאכול וסעור. רוצה את הבלגן. זאת אומרת, לא. אני אצור סבל, אני אגיד שאני רוצה לאכול, אני אפילו אתמיד בזה כל כמה שעות. ורגע, רגע, רגע. נתמיד כדי שיהיה סבל. זה הכל, זה התשובה. מעין רציונלי, מה לו היגיון? אתה יכול לראה בכמה ימים לסיים את הסיפור, אתה לא אוכל. מה אתה בכמה ימים? שנייה אחת, דופק את זה כתוב בראש, לא צריך שלושה ימים כמובן. גם. אתה יכול לראה? כמו שהיית שם וחזרת ואמרת שאין לך בעיה לסבול, אז למה אתה אוכל? ולמה אתה הולך לישון? זה מה שאני מסביר לך. ולמה יש לך... לא רק שאין לי בעיה לסבול, אני התמכרתי לסבל. אין לי בעיה לסבול, זו מילה קטנה, אני התמכרתי לסבל. אתה לא יודע שאתה רוצה לסבול? ברור. אתה בטוח? כן. ב-100%? 100%. אתה לא היית בהרצאה עכשיו. עכשיו בדיוק הסברתי הרצאה. אמרתי שאם אני אסבול יותר מדי, אני לא יכול לסבול יותר מדי. יותר מדי, 40%. אני עושה את זה, בזמני הפנוי. בשיעור הבא אני אביא שוקי חשמלי, כאילו של 200 בק, כל פעם תגיד איזה כיף לי, איזה כיף לי, איזה כיף לי, איזה כיף לי, בוא נראה. אבל למה להתנגד? אתה יודע למה להתנגד? למה כן, לעשות זה יהיה כיף, אתה אומר. אני אסביר לך למה להתנגד. לא, לא, אני רוצה... רגע, שיסביר למה... בשבילי? הוא לא רוצה לתשובה. בשבילי? תעשה את זה. שנייה? פעם אחת אתה תעשה את זה, אני רוצה לראות אותך. אני אסביר לך למה אני אתנגד. נגד, הוא אומר לך מראש להתנגד. קודם כל לא בטוח שאני אתנגד, אבל אם אני אתנגד, אז למה אני אתנגד? אני בן אדם שאוהב לסבול. עכשיו, כשאני מדבר איתך, אני כל כך סובל... אני בטוח. שאני אומר, אם אני אקבל שוק, איך אני אדבר איתך? לא אוכל לסבול יותר. לא. זה יכאב לך, אתה תתעלף 10 דקות. אני רוצה לראות אותך נהנה מזה. מבחינתי, מתי אני סובל יותר? כשזה יקרה או כשזה לא יקרה? כשזה לא יקרה. לכן אני רוצה יותר לא יקרה. למה כשזה לא יקרה? לא, באמת, כאילו, עוד הפעם. היא לא מספקת אותך. לא, כזה דיבור. היא לא מספקת אותך. מכתב לאפיפיור בכותל. ככה זה עובד. עכשיו נסביר עוד פעם. זה עובד ככה.
קודם כל, האם אני רוצה את הסבל? 100% שכן. עכשיו, השאלה שהוא צריך לשאול, זה למה אתה רוצה את הסבל? זה שאתה רוצה את הסבל, זה אין ספק. כל אחד ואחד שיושב פה רוצה את הכל. שאלת השאלות זה למה אתה רוצה את הכל? האם אתה גם מחליט איזה סבל אתה רוצה, והאם אתה מחליט כמה סבל אתה רוצה? זה שאלה רעת. נכון, זה שאלה מה. ומפה אנחנו מתגלגלים לשאלה, למה אלוהים רוצה לצמצם את עצמו? נכון. זה הרי השאלה הראשונה. מצד אחד כי ככה אני רוצה, מצד שני אין לי ברירה, ככה אני רוצה, ומצד שישי זה לא משנה מה אני רוצה, והאם אני שולט בזה, מצד אחד תמיד, מצד שישי אף פעם, מצד רביעי זה לא משנה. בקיצור, חזרנו ללופ הקבוע. שזה גם באמצע, זה משנה אם אתה מודע, או שאתה בור. מצד אחד זה מאוד משנה, מצד שני זה מאוד משנה. סליחה, אני חושב בי, ולמרי, אם מוכשר, או אתה מורה, יש פה איזשהו הבדל, אם זה לא משנה? אתה רוצה תשובה. אין תשובה. אתה כותב בפתק, אתה שואל אותי תכף. לא, אתה תכף שואל, היית עכשיו הכותל הכי לדבר. עכשיו אני רוצה לדעת לכם בדיחה על דתיים. דתיים, אחד מהתסמינים שלהם, זה שהם לא נותנים לך הרבה לדבר. הם כל כך מפחדים. חרדים. בפרט שמישהו אמר לי, אני לא יודע אם אני חרדי, אני דתי, אבל לא יודע איך להגדיר את עצמו. אמרתי לו, אתה יודע איך להגדיר את החרדי או לא? תבדוק, אם יש לך חרדות שאתה מפחד לאבד, לראות, לגלות שאתה טועה, אז אתה חרדי. זה הכל. אז אמרתי לו, אתה מפחד לגמרי כשאתה טועה? אמר לי, כן, אמרתי לו, אתה חרדי. עכשיו, מה קורה אצל החרדים? אצל החרדים, בפרט אצל אלה שהם ממש דתיים, הם לא מוכנים שאתה תדבר. הם כאילו, איך אתה מתחיל לדבר? הם עכשיו מתחילים לזה, את כל הטיעונים שלהם, הם לא נותנים לך להיכנס, הם כאילו מנסים לשכנע את עצמם. וזה בעצם מסביר למה הם שורדים להיות בכותל המערבי. כי לכאורה, למה הדתיים הולכים כל כך הרבה לכותל המערבי? אבל לכאורה אינסטינקטיבית, אם אתה הולך לחנות, אתה מקש אוכל, ואין, אתה לא בא לשם עוד פעם. עכשיו, אם אתה נגיד הולך לפסיכולוג, והוא לא מדבר לך שעה שלמה, אתה לא תבוא עליו עוד פעם. עכשיו, הדתיים הולכים לכותל עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, ואף פעם לא עלו להם תשובה. הרי זה לא שמישהו נתן לך איזה תשובה, כאילו באת להתפלל את השעה, כלום, כאילו אין פידבק. אבל הדתיים פשוט רגילים לדבר בלי להקשיב. הוא היה חשוב לו להגיד את מה שהוא רוצה. אני רוצה כבר וגם, מה אלוהים רוצה, זה לא מעניין. אני רציתי את מה שאני רוצה, וזה עכשיו שואלה. להגיד את שלי. אני באתי לכותל להגיד את שלי, תקשיב אלוהים, זה מה שאני רוצה, זה הפתק, שים, לא אכפת לי מה אתה רוצה. כי אם היה אכפת לו מה אלוהים חושב, אז הוא היה בא לשם יותר. כי אלוהים לא אמר לך מה הוא חושב הרי. לא רק זה, הוא גם עשה לך הפוך. לא, אבל לא אכפת לי מה אני חושב, לא אכפת לי מה אני עושה. אני רק רציתי לבטא את דעתי שזה מה שאני חושב. אוקיי, תמשיך לבוא לכותל. בכל מקרה, כן, יש בזה שכל מעניין. בכל מקרה, בוא נחזור לסיפור ההתמדה. כדי להתמיד, אתה צריך להיות משוחרר מבפנים. אתה צריך שבפנים להרגיש טוב באמת, שזה שווה. גם שם להחליט. לא, ואז אתה יכול לצמצם את עצמך, להגיד אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. למה? כי יש מלא אנשים רוחניים שלא היו מחכים שאתה תביא את השוקר, הם לא מביאים את השוקר ונותנים לעצם שוקר. יש גם כאלה, למה? פקירים. כי הם מנסים להשתחרר מהרצון שלהם. ומבחינתם, אם מישהו ירצה לתת להם עם שוקר והם יברחו, הם יהיו בדיכאון מזה שהם ברחו מהשוקר יותר מהשוקר עצמו. זאת אומרת, איך אני כל כך סובל שאני לא יכול להתנגד? הוא סובל מזה שהוא סובל. מי שלא רוצה שיתנו לו עם שוקר. סליחה, אתה התבלבלת, אתה אמרת, אני נהנה מהסבל. זה בדיוק מה שעכשיו החלתי להגיד. זה בדיוק מה שהחלתי להגיד. מי שסובל מכך שיהיה סבל, אז קודם כל העיסוק העיקרי שלו בחיים זה לשחרר אנשים מהסבל. זה מה שעושים רוב האנשים רוחניים, משחררים אנשים מהסבל. כי הם סובלים מכך שיהיה סבל, אז הם מנסים לשחרר אחרים מהסבל. עכשיו, מבחינתם לסבול זה דבר מאוד רע, דבר מאוד קשה, דבר מאוד אכזרי. עכשיו, בגלל זה כל כך קשה, כל כך רע, כל כך אכזרי. לכן, הם סובלים מזה שהם סובלים יותר מהסבל עצמו. זאת אומרת, אם נגיד עכשיו מישהו ירצה לתת להם מכה, נגיד שיבוא אריה, הם יברחו ממנו, הם יסבלו, הם ברחו מאריה, אבל הם יסבלו מזה שהם ברחו, הוא אומר, אני סובל מזה שברחתי בכלל. שלא הכפילו את זה שטרפו. כן, למה לא הצלחתי? והוא יהיה בדיכאון מזה שהוא לא הצליח לתת לאריה לטרוף אותו. אבל, מי שנהנה מכך שהוא סובל, ומי שלא מתנגד לכך שהוא סובל, דיין הוא רוצה לסבול, הוא חייב לברוח, כי אם אני לא אגדיר לעצמי טוב ורע, אני לא אסבול יותר. הרי הכי פשוט, זה לזרום עם הכל,
אם מה שקורה קורה, ונגמר הסבל, נגמר העולם, נגמר המשחק, נגמר הכל. תגיד מה שקורה קורה, בשנייה אחת נגמר הכל. אבל אז לא יהיה סבל. ולא יהיה סבל, לא יהיה טוב. ואני מספיק טיפש כדי לרצות שיהיה טוב, למרות שהכל מושלם בלי זה. אוקיי? ולכן, אני אומר, מה פתאום? שאני אגיד שהכל טוב, לא מתאים. בוא נגיד שלא הכל טוב, ולכן אתה חייב לאחז. חייב לאחז. כי אם אני אסתה קצת, אני אגיד, טוב, לא משנה, בוא נסבול קצת, דפקתי כבר את כל המנגנון של הסבל, זה כבר לא סבל, נגמר העולם. מה זאת אומרת אם אני אסבול קצת? אם, עכשיו אני יש לי חוקים שאני לא רוצה לסבול בדברים מסוימים. אם אני אגיד, מה זה משנה לסבול? בוא תסבול. ישר עבוד בי רצון, לא, אבל אתה לא רוצה לסבול. שאם אני אלחם בו, אפשר להילחם בו, להגיד מה שקורה קורה. אבל אם אני ממש אתחבר למה שקורה קורה, אז כבר אין נגמר הקיום. כאילו אין קיום, אין כלום. כאילו מה העניין? עכשיו, הוא אומר מה הבעיה, והוא צודק, אין שום בעיה. מה הבעיה? הבעיה היא שאני יש לי סופר אגו. אני לא מוכן לקבל דברים כמושלמים, אני צריך לתקן אותם לראות שהם מושלמים. אני מחפש דברים מושלמים, מתקלקן, מנסה לתקן. אתה כאילו דמגוג, מה זה? תקשיב, אם אני אגיד כמה... זה קוראים לזה אלוהים, זה קוראים לזה אלוהים, זה נקרא אלוהים. זה נקרא אלוהים, הכל מושלם, אומר בוא נערוס ונעשה הפוך, ונתקן, ונתלונן, ונתקן ונחזור לתולים עוד פעם, בוא ציבור. איך תתקן? את מה תערוס? כמה תערוס? איך אתה עושה את זה? תלמד מה שלי, איך זה קורה? לבד, טבעי? יש פה שני צדדים, יש פה שני צדדים, מצד אחד... הכל מושלם. הכל מושלם, אין ברירה, מה אני יכול לעשות, זה המנגנון, ככה גורם לי, זה מש. מצד שני, הכל מושלם, ועכשיו עוד יותר מושלם. כי קודם סתם היה מושלם, עכשיו אני יכול מושלם אפילו לדבר על זה. אתה מבין? אני מוכן להתפשר קצת, שיהיה קצת פחות. אם היה מושלם, למה שותי את המים עכשיו? עכשיו, בן אדם שהוא לא מושלם, יש לו שאלות, אם הוא כל מושלם, למה שאני אדבר? אם שהוא מושלם, אין לו גם שאלה כזאת. אבל אתה מושלם, אז למה לא? לא, למה כן? אני מושלם. תסביר, אני לא, אני אסביר לך. אני אסביר לך. אני אסביר לך, אני אסביר לך. איך אתה, הנקודה שאתה בוחר את זה, במקום זה, במקום זה. השאלה הראשונה. עכשיו אתה משקר קצת. למה? כי אתה בכלל מעניין אותך משהו אחר. אתה מנסה למצוא בתוכך, הוא בכלל מחוסר השאלה הראשונה שלו שהוא תמיד שואל אותה. איזה? איך אני אחליט לפי מה לבחור? זה מה שמעניין אותך. בכלל לא אכפת לך איך אני בוחר. אכפת לך מה אתה צריך לעשות. שזה מה שהיא תמיד שואלת. זה כולם... שזה מה שהיא תמיד שואלת, היא אומרת, אבל איך אני יודע מה אני רוצה? זה תמיד אותו שאלה, רק במילים אחרות. ואם הכל שאלה את זה, הרי את הסנובים גם ששאלתי על העבודה, שאני פתאום מחליט שאני איפה אני הולך, זה היה בדיוק אותה שאלה. למה? איך לתת לי? מה, בגלל שאלה? ואם היית מספיק ערני, לא היית חושב שלא הבנתי את זה קודם. אולי הבנתי את זה גם קודם. מה אתה חושב, לא הבנתי את זה גם קודם? מה, נולדתי שלשום? אני מכיר את השאלה. עכשיו, עכשיו, בן אדם אומר, אז לפי מה החלטת? לפי מה החלטת? לשתות. מה הגאון בזה? כמו השקל והשקל. אבל את זה שואל בן אדם לא מושלם. למה? כי הוא אומר, תראה, להחליט לשתות בלי סיבה, זה לא הגיוני. אבל בעיניי גם דברים לא הגיוניים.